רוצים להכיר את הרופטופים הכי שווים במילאנו? אז נתחיל בדואמו רופטופ בר, המקום המושלם לקוקטייל עם נוף ישיר לקתדרלה המדהימה, ואנחנו ממש ממליצים להגיע בשקיעה. משם אנחנו נמשיך לטרצה אפרול, הבר הרשמי של אפרול. במקום תוכלו לשתות אפרול שפריץ מושלם עם אווירה כתומה ואיטלקית, וכמובן גם פה תוכלו לראות ישר את הקתדרלה לצד נוף עוצר נשימה של העיר. לסיום, צ'רסיו סטה, מקום שיקי ומרהיב עם בריכה על הגג ונוף מרהיב של הקו הרקיע העירוני, וזה מבין המקומות הכי מגניבים בעיר. רוצים רשימה מסודרת עם כל הרופטופים הכי שווים במילאנו? תשלחו בתגובות את המילה בר ונשלח לכם. רוצים לקבל רשימה של הרופטופים הכי שווים במילאנו? תשאירו בתגובות את המילה בר ונשלח לכם.